שלום לכולם. היום הסרטון זה בעצם הסבר על הדיסק. לא לפחד מהדיסק. לא לפחד מהדיסק. אני בדרך כלל משתמש במקיטה, דיסק קטן, 840 וואט. 840 וואט, דיסק 4.5 אינץ'. עושה לי את רוב העבודות, משייף, משחיז, חותך, הכל. אני רוצה לראות שרואים, כן. עכשיו פה אני חותך שני פלחים. העירו לי אנשים שצריך לתפוס בשתי ידיים, נכון. העירו לי שצריך כפפות, נכון. משקפי מגן, נכון. להיות יציבים, הכל נכון. לבדוק לאיפה הולכים הגיצים, זה ברור. גיט, דיסק מסוגל להדליק אש, אין פה שום חוכמות. דיסק מסוגל לחתוך ידיים, לחתוך אצבעות. עבדתי עם אנשים בלי מגן, עבדו, הזהרתי והזהרתי כמו טיפש הייתי. חבל שדיברתי בכלל, לא שומעים. אבל דבר אחד, אני פשוט על דיסק, אני מיומן. אז אני חותך, עכשיו אני אחתוך שני פלחים, העובי שלהם 5 מילימטר כל אחד, הם שניים מוצבים אחד על השני. והתפיסה תהיה באמצעות היד שלי. ואני תופס את הדיסק רק ביד אחת. שימו לב, האגודל תמיד פה. האגודל נשארת קבוע בנקודה הזאת. מישהו דיבר איתי פתאום, מישהו צעק, לא יודע מה, הופ, מחובה. הוא ימשיך להסתובב עוד קצת, אבל זהו, יעצר. הוא לא ימשיך לעבוד. זה בטיחות. אני, לפי דעתי, שואלים אותי, זה כלי מסוכן, כן? אבל לא צריך לפחד. צריך לעבוד, אין מה לעשות. יש סיכונים בכל דבר בחיים, גם באוטו, גם בכל דבר. אבל צריך להיכנס לזה. אז בהתחלה חותכים קטנים, ואני תכף אדגים לכם. בדיסק, שימו לב שבדיסק לא הולכים אף פעם אחורה. אף פעם לא הולכים אחורה בדיסק. דיסק רק קדימה. פה במקרה הזה אני אציב בלחתיים ואני אסביר. דיסק לא הולכים מאחורה, מקדימה לאחורה. מתקדמים איתו לאט. לא חותכים בצורה כזאת. אלא ב-45 מעלות, הדיסקה עצמה שתהיה 45 מעלות לאלמנט. עכשיו, דבר יותר חשוב, אם יש לכם אפשרות להסתכל על החיתוך מהזווית הזאת, מלמעלה, מכיוון המגן, הכי טוב. כי אז גם הדיסק עצמו וגם המגן שומרים עליכם מפני גיצים שלא יעופו. שימו לב שיד ימין שלי, איפה שהכפתור, היא בלי כפפות. ככה אני מרגיש את הכפתור. היד השנייה עם כפפה. שאם אני צריך לתפוס את הברזל, הוא חם קצת, משהו חד. שימו לב גם איך אני מניח אותו. החלק הזה שלו, יש לו מקום ישר. אפילו שהוא ממשיך לעבוד, הוא נמצא על מקום ישר. אין לו מה להתהפך.
אני שוב אדגים, ידנית בלי מלחציים, כשחותכים ברזלים כאלה, חבר'ה, כשחותכים ברזלים כאלה, לא מסתובבים, לא נותנים סטייה עם הדיסק. הדיסק היתוך הזה הוא דק. הוא לא נועד לשיוף. הוא לא נועד לשיוף. הדיסק הזה דק, הוא נועד רק לחיתוך. אם תשייפו איתו, תפעילו עליו קצת לחץ, הוא יישבר. והחתיכות ממנו יעופו לכל כיוון. אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, יש לנו קבוצת חובבים במסגרות, בוואטסאפ. חבר'ה, אנשים שולחים לי הודעות במסגרת ההודעות, לא בוואטסאפ. תחבר אותי לקבוצה, שלח הודעה בוואטסאפ, הקבוצה היא בוואטסאפ, לא באינסטגרם ולא בשום דבר אחר, רק בזה. פה אני חותך ברזל עגול 6 מילימטר. כעת אני רוצה להראות לכם, עכשיו זה פלאפ, אותו דבר, אותו דיסק, אותו כלי, אותו דבר בדיוק, עם מגן, אבל שימו לב, אי אפשר לשים את זה על מלחציים, אין זמן לדברים האלה. צריך אני רוצה לראות מישהו שעובד במסגריה, יגידו לו חבוב, שים במלחציים, תחתוך בנחת, אין זמן, time is money, ככה כולם אומרים, צריך להריץ עבודה. אבל תראו, אני אומר לכם עוד פעם, אין מה לפחד. אם אתם מתחילים, לאט לאט, בעדינות, תכירו את הדיסק, להכיר את המגבלות שלו, הכל, אין שום בעיה. פה, בדיסק פלאפ, או דיסק משחזת, ניתן להפעיל לחץ. שיהיה לכם יום טוב ובהצלחה.